ספרתם לכם ממחורת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. על ידי שסופרים ספירת העומר שבעה שבועות עד לעצרת, קוראים את היום טוב חג השבועות. וכן אנו אומרים בתפילה, ותתן לנו את יום חג השבועות הזה. זמן מתן תורתנו. יש להתבונן. למה לא קוראים לחג הזה על שם עיקרו חג מתן תורה? ומה השייכות של ספירת העומר בשבועות האלה לקבלת התורה? שאנו מצרפים את שתיהם יחד, ואפילו מקדימים ומזכירים את יום חג השבועות הזה, זמן מתן תורתנו. ולא עניין הספירה מפורש בתורה שהוא עניין אחר לגמרי. כמו שכתוב, עד ממחורת השבת השביעית תספירו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה לאדוני. כל הספירה בשביל להקריב מנחה חדשה לאדוני. ולא נזכר בפרשה הזו שום עניין של קבלת התורה. אז למה החג של מתן תורה נקרא חג השבועות, וגם מקדימים חג השבועות זמן מתן תורתם? מה הקשר בין שניהם? אלא ודאי שחג השבועות נקרא באמת על שם שבעת השבועות של ספירת העומר עד לעצרת. באותם שבעה שבועות כללה התורה עניין הספירה וההכנה להיטהר ולהתקדש לקבלת התורה הקדושה, כמו שלמדנו אתמול. כל זה הכנה להיטהר ולהתקדש לקבלת התורה הקדושה, כמו שמבואר בזוהר הקדוש באריכות. על כן הפסוקים שבפרשה הזאת החל מ"וספרתם לכם" עד הקרבת שתי הלחם, שהם כנגד שני לוחות הברית. והיינו מה שאמר הכתוב במשלטת, לכו לחמו בלחמי, זו תורה. ולפיכך אנו כוללים גם בתפילה, ותיתן לנו את יום חג השבועות הזה, זמן מתן תורתנו. ולמדנו יסוד זה, כי אכן ספירת שבעת השבועות הם כוללים ההכנה והטהרה לבוא לידי קבלת התורה. אז זה הקשר בין השבעה שבועות למתן תורה, וזה ההקדמה שבלעדיה לא תהיה תורה. אז לכן גם מזכירים מקדימים את השבעה שבועות, וקוראים לחג חג השבועות, שבלי השבועות של ההכנה, אין מתן תורה, אין קבלת תורה. בפרק ו' בפרקי אבות שנינו, 48 דברים שבהם התורה נקנית. בעלי המוסר, תלמידי הגאון, רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק וקדוש ברכה, היו עובדים לקנות לעצמם כל הממחת דברים בימי ספירת העומר, כל יום היו עובדים על דבר אחד. וביום האחרון היו חוזרים על כל ממחת דברים. כלומר, יש הבדל רב בין ידיעת התורה לקניין התורה. אדם יודע תורה או שהוא בעל קניין בתורה. משל, מה הדבר דומה? לעשיר אחד יש הרבה בתים גדולים. ויש לו ממונה שהוא מטפל בהם. והוא יודע, המטפל הזה, הוא יודע את כל החדרים, את כל המוצאות והמובאות שלהם. הוא יודע את כל המידות, אפילו יותר טוב מבעל הבית. הוא יודע לכל רוח כמה יש ומה המרחק. אבל כל זה רק ידיעה בעלמה. הוא לא בעלים על זה. כל זמן שלא קנה אותם ושילם עבורם בכסף מלא, אין לו קניין בהם. יש לפעמים עוזרת בית שמסתובבת עם כל המפתחות של הבית. אפילו בעלת הבית אומרת לה, תביא לי את המפתח או תפתחי לי פה, או תסגרי לי את החדר שם או תעשי לי ככה. אבל היא רק עוזרת בית, זה לא הבית שלה. אין לה קניין בבית.
אז גם בתורה ככה, יש אדם שיש לו ידיעות בעלמה, ואין לו קניין בהן. וכן בתורה. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה על הפסוק, כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יגיע יום ולילה. בתחילה נקרא על שמו של הקדוש ברוך הוא, כי אם בתורת אדוני חפצו. לבסוף נקראת על שמו, שנאמר ובתורתו יגיע יום ולילה. בתחילה שעדיין אין לו קניין בתורה, זה נקרא תורת אדוני. כי זה רק ידיעה בתורה. אבל אחר כך, כשכבר קנה תורה, הוא נעשה בעלים עליה, והיא נקראת תורתו. נו, אבל איך אדם קונה תורה? איך קונים תורה? איך זה הופך להיות התורה שלו? בתשלומים. בתשלומים, בתשלומים של מה? של 48 דברים שבהם התורה נקנית. ונתבונן קצת בפרטי הדברים. הדבר הראשון שהתורה נקנית בו זה בתלמוד. וזה פשוט. ללמוד ולהביא אל בית עוצר שכלו וליבו כל משהו יותר בלימוד תורה שבעל פה. המשנה, הגמרא, מפרשים ראשונים, גדולי אחרונים זכרונם לברכה. והקניין הזה אינו נקנה אלא אם האדם מתמיד בתלמודו ואינו לומד קטעים קטעים ולא מזמן לזמן אלא בהתמדה גדולה ולא הפסק וברצף. והמתמיד יש לו הנאה בחוש ממש מעצם הלימוד כמו שבעל תאווה נהנה בעת מילוי תאוותו. היה לי חברותה שהיה מכחיש את מה שאמרנו עכשיו. הוא אמר לי, ממה אתם נהנים? ממה אתם נהנים? מצ'וקלט? צ'וקלט? זה נקרא טייבה, צ'וקלט? הוא אמר, אני בעל טייבה. טוירה, טוירה, טוירה. הוא היה יושן רק שעה אחת ביממה. הרב בירנבוים זה חצי דברכה. ועוד הרבה יותר. עכשיו הוא אמר, ועוד הרבה יותר. זאת אומרת, המתמיד יש לו ענה בחוש ממש מעצם הלימוד, כמו שהבעל תאווה נהנה בעד מילוי תאוותו, ועוד הרבה יותר. כי נתוסף לו צמאון גדול והנאה יתרה על הנאתו בכל מילה ומילה בתורה הקדושה. כי אם תאכל צ'וקלט, אז אחרי חפיסה שתיים, אתה כבר תקי, אתה לא יכול יותר. דבש מצאת, יכול דייק, פן תשבע בהכה אותו. אבל תורה זה מושך עוד ועוד ועוד ועוד. ומי שאינו מתמיד לא ישיג את זה בחושיו, הוא לא יכול להבין את זה. רק מי שיתמיד. רק מי שיתמיד יכול להשיג את זה בחושיו. אנחנו הצלחנו להרגיש את זה אפילו בגשמיות, כשבונים בית כנסת, אנחנו לא מפסיקים. עובדים בקצב לא נורמלי. כל מוצא שבת, הרצפים עובדים עד הבוקר, עד שעה 9:30. אין שינה. בונים בית הכנסת. אפשר להפסיק? איך אפשר להפסיק? בונים, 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 וכל בלטה, כל אריח, עוד ועוד ועוד, יש חשק לעוד אחד ועוד אחד. הורסים. כל בלוק שהורסים, עוד אחד. בקונגו, עוד אחד. תח, תיח, תח, תיח, תח, תיח. חביבי, אם יודעים לעשות את זה בחומר שמלא אבק, משתעלים, נחנקים, אז בתורה המתוקה, שיושבים ולומדים והוגים בתורה ומחכימים ומשכילים, איזה הבדל יש. כבר אמרנו, על מה שכתוב בברייתא בפרקי אבות, פרק ו', כך היא דרכה של התורה. פת במלח תאכל ומים במסורה תשתה ועל הארץ תישן וחיי צער תהיה. ובתורה תעמל. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא.
טוב, טוב לעולם הבא, אנחנו מבינים, אחרי שבן אדם לא אוכל ולא שותה ויושן על הרצפה והכל, ומוכן להשקיע בתורה אחרי כל הדברים האלה, בטח שמגיע לעולם הבא, והעולם הבא גדול מאוד. אבל אשריך בעולם הזה, איך אפשר להגיד? אדם שישן על הרצפה, אשריך בעולם הזה, אוכל בקושי, שותה בקושי, וזה נקרא אשריך בעולם הזה. אבל נתבונן ונבין. בשביל מה הוסיף התנא ואמר? אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. הרי הוא אמר, פת במלח תאכל. נכון? אם כן, במה אנחנו מדברים? במי שעושה כן. פת במלח תאכל, עליו הוא מדבר. הוא בדרך כלל תנא מקצר. למה כפל בלשון הזה? אבל נבין זאת על פי משל. אחד לא שתה יין מעולם, ורוצה לדעת איזה טעם מרגישים בני אדם ביין. בא שני ואומר לו, הטעם חמוץ. אתה יודע? והוא אומר, הן. טעם מתיקות, אתה גם כן יודע? והוא אומר, הן. ועל ידי זה הוא מסביר לו שאם תערב כך וכך אחוזים של חמיצות וכך וכך מתיקות, תדע טעם היין. כל זה בהסברים, הוא אומר לו. הרי מובן שכל הסבר זה עדיין לא יבהיר לו לדעת טעם יין בכלום. כשאומרים לו, אתה יודע מה זה חמוץ, אתה יודע מה זה מתוק, אתה ערבב חמוץ ומתוק, זה טעם היין. הוא מרגיש את הטעם, הוא יודע מה הטעם, הוא לא יודע מה הטעם. אבל אם זוג לו כוס יין אחד וישתה, לא צריך להסביר לו שום דבר. תעמורו, תעמורו כתוב השם, תעמו. ואז הוא ידע, טעם היין, תטעם. כאן המכוון בדיוק, אומר התנא, פת במלח תוכן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. אם תשאל איך אפשר בדברים הללו, שיהיה אשריך בעולם הזה, התשובה, אם אתה עושה כן, אם אתה טועם, כי אמנם ודאי אי אפשר להסביר לאדם שום עניין ואופן, מה התענוג והעידון שימצא מי שעמל בתורה, אחרי שהוא אוכל רק פת במלח ומים במסורה. אבל אם אתה עושה כן, אתה תראה בחוש ותרגיש בעצמך כי אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. ובכזה אמרו במעלה הראשונה, המעלה הראשונה שבה נקראת תונה, התורה, שהתורה נקנית בתלמוד. אז תלמוד זה בכל התנאים, בכל המצבים, בלא הפסק, אז זה נקרא תלמוד. זה קניין ראשון. לא הרבה עומדים אפילו בקניין הראשון. אז זאת אומרת, אתם יודעים, פעם היה לי אוטו, BMW. אני התחלתי עם BMW, אבל BMW 62. זה עם מנוע של אופנוע. זה היה 750 סמ"ק. ואנחנו קראנו לזה טקטקה, למה זה עושה רעש. עוד לפני שהייתי מגיע לשיעור, קילומטר אומרים להיכנס, הרב הגיע, הרב הגיע. קילומטר, מה רעש? אבל זה אוטו שהיה על הכיף כיפק. הדלתות לא היינו סגרות, היינו קושרים חוט, מעזיקים את הדלת ונוסעים. ואם אתה לוקח סיבוב חזק, אז הדלת צריך למשוך את זה. בקיצור, אבל דבר אחד היה הנאה באוטו הזה. אף פעם לא דאגת, אף פעם לא סגרת דלתות, אף פעם לא היה מפתח. אתה משאיר אותו, מי ייקח כזה דבר? אף אחד. אם סרטו לך, עשו לך חריץ, וזה כל שטויות. אתה מבין? כשאתה חי פשוט, נישון, אתה יכול לישון פה. לאכול, יש כמה פרוסה, בבקשה. מים, תביא מים. אפשר להמשיך ללמוד? אחד אומר, לא, לא אכלתי ארוחת צהריים, אני לא זה, כואב לי הראש, אני חייב ללכת לנוח. זה יכול לקנות תורה. אני עוד זכיתי לראות תלמידי חכמים שיושנים על הספסנים, לא הולכים הביתה בצהריים לנוח. בצהריים הוא זוז על הספסל ככה שוכב,
נח, אני לא יודע כמה, חצי שעה שעה, בסוד, גם. דור קודם היה, גם לא עושים ככה. עושים ככה. וופ! היו כאלה שלא רצו גם וופ! לעשות. אז גידלו קוקו, קשרו אותו לתקרה. וכשהיו נרדמים, אז היה מעלה להם את הראש בעזרה. לא יכולים לישון. בתלמוד, רוצים ללמוד, רוצים לקנות תורה. איי, איי, היום אנשים עושים טובה, נכנסים לאיזה שיעור, פעם ב... פש, הייתי בשיעור, איזה שיעור, דבר שני, זה שמיעת האוזן. בפשטות הפירוש הוא, שילמד בקול, שישמעו אוזנה מה שמוציא בפים. לכן אחד מהקניינים זה בשמיעת האוזן. אבל יש לומר עוד, כי יש אנשים שהם מתמידים ועמלים בתורה, אבל הוא לא מסוגל לשמוע מאחרים ולהיות דבק עם חברים בלימודו. אתם יודעים כמה פעמים נתתי דרשות בבתי כנסת, ואתה רואה שהאברכים, כשרואים שבא מישהו לתת איזו דרשה, אז הם תופסים את הגמרא וכאילו מעיינים, הם לא יכולים להקשיב למישהו אחר. ישמע דרשה, מה ישמע, מה יש לחדש בדרשה? אז הם מעיינים, צוללים בתוך הגמרא. אבל בנה ובנה ככה מציצים לראות מה קורה. כמו התינוקות בבית המדרש עושים שמע ישראל ומציצים ככה מעיין. לא יכולים, מה הוא יגיד שהוא שמע את פלוני אלמוני והוא קיבל ממנו? אולי הוא יודע את המשנה שאומרת שאם הוא למד דבר אחד או שניים, אז צריך לקרוא לו ריבו, אלופו ומיודעו. ואז אוי ואבוי, הוא יעניק לו את התואר? יא בבאי, אוי ואבוי, הוא לא יכול לשמוע. לא יכול. אבל יש סוד גדול. כתוב היה עם שמוע, תשמעו. המדרש אומר, מי ששומע על האחרים, ישמעו אותו. מי שלא שומע על האחרים, לא ישמעו אותו. אם אתה הולך דרשה ואתה רואה שאנשים לא מקשיבים לבן אדם שמדבר, גם הוא לא שומע אחרים. מידה כנגד מידה. אם אתה הולך דרשה ורואה שכולם מקשיבים לו, הוא שומע גם לאחרים. זה הכלל, מידה כנגד מידה. אז יש כאלה שלא מסוגלים לשמוע מאחרים ולהיות דבקים עם חברים בלימוד. מכונסים רק בתוך ארבע עמוד שלהם. אדם זה לא לבד שהוא נענש על זה להוראות. גם לימודו עצמו אינו עולה לו ולא מצליח כלל, כי לא קנה את זה בשמיעת האוזן לשמוע את סברת חברו. וזה פשוט גם בדרך הטבעי, כי אדם קרוב אצל עצמו ומשוחד להבין כל אשר עולה על רוחו. הוא אף פעם לא טועה, כי מה שהוא אומר סברה, זה הסברה. יש עוד סברה מנגדת? אין סברה מנגדת. מי אמר לו? איך התימונים אומרים? מן גרה עין דומו, מה גווה? מי שלומד אצל אמא שלו אף פעם לא טועה. למה אמא שלו אומרת, יופי, יופי, תמשיך, תמשיך, כל הכבוד, תמשיך, תמשיך. מי שיכול להעיר לו שהוא לא בסדר, שהוא לא מבין, שהוא לא אומר נכון. זה נקרא קורא אצל אמו. אז לכן, אדם זה משוחד להבין את כל אשר עולה על רוחו, ולכן לא יוכל לברר דבר לאמיתו אם לא ישמע דעת זולתו. וכל זה כלול במעלה השנייה שאמרו חכמים, שהתורה נקנית בשמיעת האוזן. אז גם צריך לשמיע על עצמו וגם צריך לשמוע אחרים. צריך ללמוד בלא הפסקה, ולהתמיד בזה, ובכל התנאים והמצבים כמו שאמרנו, צריך לשמוע ולהשמיע, ולהקשיב לאחרים, ולדעת סברות נוגדות, וככה יתחיל לקנות תורה. והנה רוב המעלות אשר נמנו כאן, הוא בין אדם לעצמו. בבינת הלב, באמה, ביראה. אבל יש גם בממחה דברים אלה מעלות שעיקרם בין אדם לחברו. מה זה קשור לקנות תורה? כגון נושא בעול עם חברו, מכריעו לכף זכות, מעמידו על האמת,
יא בביי, מעמידו על האמת. למדים אנו מזה שהנושא בעולם חברו שנזכר בממחי דברים אלו הוא לא לבד שהם מידות טובות כשל עצמם, אלא הם מועילים לאדם לקנות את התורה שלומד, להבין אותה יותר, לסעדו ולתומכו בסברה ישרה ולהוסיף חוכמה ודעת, כי ישרים דרכי השם וחסד השם מעולם ועד עולם על יראיו. כי אם בן אדם הוא נושא בעולם חברו, אם הוא מוכן לסחוב איתו וכו', הוא רואה בונים בית כנסת, הוא יכול ללכת? לא יכול ללכת, הוא אומר, מה צריך לעזור? נושא בעולם חברו. אז ודאי שהוא מוכן לשמוע הסברה שלו. ודאי שהוא יחשיב מה שהוא אומר. כי אם הוא מוכן לשאת בעול שזה לא שייך אליו, שייך לחברו, מה הבעיה לסחוב סברה של חברו? יותר קל, לא? ודבר נוסף, אם הוא מכריעו לקו זכות, אז ודאי שהוא יכול לקבל גם את הסברה שלו. כי אם הוא ראה דבר שזה לא כל כך בסדר, והוא מכריע אותו לקו זכות, במקום שהוא רואה לא בסדר, אז ודאי שהוא יכול גם סברה שלא נראית לו, לחפש, אולי הוא לא הבין את הסברה נכון, ולא לבטל אותה מראש ולחקור מאיפה הוא בא ואמר. ומעמידו על האמת. יש כאלה שאומר, אתה יודע מה, מה שאתה אומר זה גם נכון. אפשר, אפשר להגיד את זה גם כן. אוקיי, בוא נתקדם, קדימה. אם אתה יודע, זה לא נכון, למה אתה אומר לו ככה, אתה משאיר אותו בטעות, העיקר שאתה תקדם. אתה מבין מה שאתה מבין. אתה מבין שהוא לא מבין, אבל מה אכפת לך שהוא לא מבין? העיקר תקדם. לא, מעמידו על האמת. אתה צריך שהוא יגיע למסקנות אמיתיות כמו שאתה. אם אתה בקי ויודע וברור לך שאתה צודק, תעמיד אותו על האמת. אם הוא לא לומד טוב, תגיד לו איך ללמוד טוב. אז רואים שזה לא רק בן אדם לחבר או סתם, כאילו מידות האלה רק מוסיפות ונותנות איזה ערך ומעלה. אלא הם גוף הנוגעות לעצם הלימוד. כי אם לא, אז בן אדם בטל את כולם, רק הוא ואפסיבו, אני ואפסיבו. בקיצור ראינו שצריך הכנה. ההכנה למתן תורה זה קניין של 48 דברים שבהם נקנית התורה. וזה מה שקובע איך מתן תורה יהיה. ואם אין אותם, אז אין חג. למה? כי זה נקרא חג השבועות. אם לא עשית בכל השבועות כלום, אז מה עשית? איזה תורה תקבל? אז אתה תהיה בית כנסת, תגיד את התיקון, תזה פה שם, תאכל לנידה גבינה, ועבר עוד חג אחד, שלום. מה השתנה אצלך? שום דבר לא השתנה, כי לא הייתה הכנה. אם לא הייתה הכנה, אז מה השתנה? אם אדם לא יכין לקראת שבת את כל מה שצריך להכין, אז איך תהיה שבת? כמו יום חול. לכבוד שבת מכינים. מה שהכנת זה השבת. לא הכנת זה יום חול. לא השתנה שום דבר. אז כפי הכנה, ככה קבלה. אז חג מתן תורתנו, מן השמיים נותנים את התורה עוד פעם. ויש הזדמנות עוד פעם לקבל. השאלה מה מקבלים. בשנה שעברה, ברוך השם, למעלה מ-2,000 איש קיבלו על עצמם לגרוס את הגמרא ולסיים תוך שנה. יש כבר רבים שסיימו, השתבח הבורא ותעלה שמו. זה קבלת התורה. היה מתן תורה וקיבלו את התורה. השנה נראה מה נעשה. אבל בעזרת השם יתברך, אדם צריך להכין את עצמו לקראת מתן תורה. בסוף נעלה לעולם האמת, שאלו אותנו מה עשינו. מה נגיד? היה לי שיעור שעה. וזהו. זה מספיק. והיה לך גם עבודה שעה. כמה היה עבודה? 8 שעות. למה זה 8 שעות את זה? הרי אמרו חכמים, פת במלח תאכל, או מים במסורה תשתה, ואפילו על ארץ תשאל, ולא יהיה לך שכירות ולא כלום. ובתורה תעמל. ואם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה.
מי לא רוצה אשריך בעולם הזה? אז הנה, אומרים לך אשריך, לא וילה ולא מכונית ולא כלום. רצפה, לחם ומים, אתה מסודר. אשריך בעולם הזה. אבל זה רק אם אתה עושה חן. אז אתה תראה שזה ככה. אם לא תעשה חן, לא תבין את זה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא את כל צבאותיו.